אני מתחילה עם פריימר על כל הפנים. אני מניחה פריימר שמכיל בתוכו קרם הגנה. מאחר ולי אישית קרם הגנה שיש בתוך המייקאפ הוא אף פעם לא מספיק. אנחנו בתקופה שהאור צריך קצת יותר הגנה מבדרך כלל, מאחר ואנחנו בקיץ, ולכן הפריימר הזה, שהוא בעצם קרם הגנה אינביזיבול של קרליין, הוא נהדר. אני משתמשת ב-SPF 50. לאחר מכן אני עוברת להסתרת קירויות שיש לי בפנים. לי אישית חוץ משקיות מתחת לעיניים יש גם קצת קירויות באזור השפתיים, ולכן אני מכסה גם את זה. אני משתמשת עם קונסילר בגוון קטמטם, ועכשיו שאני נראית קצת כמו חתול מסופם, אני מטשטשת את הכל פנימה. אני עוברת להסתרת פגמים בעור. אני יודעת שבדרך כלל עושים את זה מעל המייקאפ. לי אישית יותר נוח ואני מקבלת גימור יותר טבעי כשאני עושה את זה מתחת. בסך הכל מדובר בצלקות ולא פצעים שיש להם בטן או גובה, ולכן אני מעדיפה את השיטה הזאת. אני עוברת למייקאפ. אני מניחה אותו בנקודות על כל הפנים ומטשטשת אותו. פה אישית השתמשתי במייקאפ שהוא בעל גימור מט. יש לי עור שומני ולכן לי זה עובד הרבה יותר טוב, ואני מטשטשת אותו על כל הפנים בעזרת ספוגית מייקאפ של סקרה, שבאופן אישי זו הספוגית היחידה שבאמת הצלחתי להתחבר אליה, ואני מרגישה שעושה עבודה טובה. כדי לתת נקודות אור בפנים, אני משתמשת בקונסילר שהוא בגוון 1 או 2 יותר בהיר מגוון האור שלי. זה נראה כאן כאילו הוא הרבה יותר בהיר, אבל כשמטשטשים אותו הוא כמעט לגמרי גוון האור שלי. אני חייבת להגיד שאני נורא אוהבת את הקונסילר הזה, אבל בשימוש עם ספוגית, עם מברשת, אני שמתי לב שהוא עובד פחות טוב. לכן אם לא התחברתם אליו, תנסו לטשטש אותו עם ספוגית לחה ולא מברשת. אני מקבעת את הכל בעזרת פודרה שהיא בעלת גוון טיפה צהבהב, בשביל עדיין לתת איזשהו הערה לפנים.
אני באמת לא יודעת מה זה היה מאחוריי. קלטתי אותו בוויו פאונדר והוא פשוט נעלם. אני חושבת שיש רוחות רפאים בבית. את שאר הפנים אני מקבעת בעזרת פודרה בגוון האור ומברשת גדולה, זאת ספציפית מברשת של It Cosmetics. אני לא חושבת שצריך דווקא מברשת כל כך יקרה, אפשר גם להשתמש בפאף מביוטי קר בכמה שקלים, זה עושה את אותה עבודה, ואולי אפילו עבודה יותר טובה. פה פשוט רציתי כיסוי קצת יותר קליל. אני מנקה שאריות ומטשטשת את הכל פנימה כדי שלא יהיה מעברים חדים בין הפודרה הצהבבה לפודרה בגוון האור. אני נכנסת לקונטור, אני משתמשת בקבוע שלי שזה ניקס בגוון טופ. אם אתם בגוון האור שלי אתם חייבות אותו לקונטור. והמברשת המדהימה הזאת של מורפי שהיא חלק מסט. בתיבת המידע אני אשים קישור גם לסט וגם לתחליף טוב ממורפי שעושה בדיוק את אותה עבודה. וכמובן מטשטשת במקומות הרגילים, מתחת לעצמות הלחיים, האף, מתחת לסנטר וברקות, כדי להחזיר קצת צורה וצבע לפנים. כדי לתת קצת חום לפנים, אני משתמשת בברונזר על כל הנקודות שבדרך כלל השמש נוגעת בהם, שזה המצח, הלחיים, קצת מעל הקונטור. אני נותנת קצת במסגרת של הפנים, רק כדי להחזיר באמת צבע. ועכשיו אני נכנסת לשואו סטאפר, שהוא בעצם הפלטה המדהימה ונוס 2 של ליינקיין. אני מתחילה עם מברשת פלאפית והגוון המאסטרד, שהוא בעצם גוון צהבה וחרדלי כשמו, ומשתמשת בו כצבע מעבר. אני מניחה אותו בשקע, מטשטשת כלפי מעלה וכלפי חוץ. בעצם אני עושה את כל המסגרת של העין בתנועה מעגלית כדי ליצור מראה מאוד מועשן ופתוח. מטשטשת את אותו הגוון גם מתחת לקו הריסים התחתון ומחברת אותו לקו הריסים העליון לתוך השקע, שוב בתנועה מעגלית, מעין תנועת C כזו. אני החלטתי לטשטש מתחת לקו הריסים התחתון מאוד נמוך, אז זו החלטה שלכם כמה אתם רוצות לטשטש. אני רציתי מראה מאוד מעושן ובלנדד, אפשר להגיד. אני עוברת לגוון הבא מתוך הפלטה, זה הגוון הכתום המהמם הזה שנקרא ג'ם. אם אתם מכירות אותי ועוקבות, אתם יודעות שיש לי חולשה על הצבע כתום. עוד מלפני שכתום שלנו הגיע אלינו. אני בעצם מחליפה למברשת שהיא קצת יותר קטנה ומטשטשת אותה פחות או יותר אותו דבר, רק הפעם במקום למשוך אותה החוצה אני מנסה להשאיר אותה כמה שיותר
מצומצמת, אפשר להגיד. זה ממש בתוך השקע, וכשאני מטשטשת לתוך הגוון החרדלי, אני דואגת שעדיין יראו אותו ולא לטשטש אותו לגמרי. חוזרת על אותה פעולה בתנועות מעגליות, גם מתחת לקו הריסים התחתון ומחברת ללמעלה. אני עוברת לגוון הכהה של המראה, שזה גוון מד, ואני מניחה אותו בטפיחות על כל האף. אני משתדלת כמעט להגיע לכפל של העין, ואז לטשטש אותו כלפי מעלה. בעזרת מברשת נקייה אני מטשטשת את כל הגוונים ביחד, גם מתחת לקו הריסים התחתון. בעזרת מברשת קטנה אני תוחמת את קו הריסים התחתון עם גוון מד, כמה שממש ממש ממש יותר קרוב לקו הריסים התחתון. זה המשפט לא הגיוני מבחינת החברית, אני מתנצלת. כמובן מסקרה, אני הולכת על מסקרה שתיתן הרבה שואו והרבה ווליום. זאת ספציפית מסקרה של 2 ב-1 שיש לה מברשת שנותנת נפח ומברשת שנותנת אורך. אתם רוצות, אתם יכולות להוסיף ריסים, אני החלטתי שלא. זה כל עניין של העדפה האישית. לשמור על המראה המונוכרומטי של המראה, אני הולכת על סומק בגוון קטנטם, קורלי. פה ספציפית הוא יותר נוטה לכתום, ומניחה אותו מתפוחי לחיים תוך טשטוש אחורה. וגם להיילייט אני משתמשת בהיילייט בעל גוון אפרסקי שעדיין שומר על הטונים הכתומים של המראה. את ההיילייט על עצמות הלחיים, גשר האף, כמובן על הקיובקס בואו, ובנוסף אני מניחה אותו על אמצע השפתיים כדי לתת מעין נפח טבעי שאולי טיפה חסר, הוא בעצם יצא ממתחת לאודם שאני אשים. בעזרת אותו היילייט אני גם נותנת הערה בזווית הפנימית של העין. לאודם החלטתי ללכת על אודם כהה, כמובן שאתם יכולות להשתמש גם באודם ניוד, כל אודם שאתם רוצות. האמת אני ישבתי פה והתלבטתי וחצי מהאודמים שלי מהמגירות הוצאתי החוצה. והחלטתי ללכת על גוון שקצת יותר מתקשר עם העיניים, זה וויקד של ליים קריים, אחד הגוונים האהובים עליי. אני מתחילה עם לתחום את השפתיים, מה שאני אוהבת לעשות זה בעצם להשתמש מכחול לאייליינר שהוא מאוד מאוד דארק וזוויתי, ובעצם להשתמש באודם עצמו ולתחום איתו, ורק אחר כך למלא את כל השפתיים.